אפרופו רצון לטבח, הייתי יום רביעי בבנק, חר הגדול שלישי, רבותיי. אני בבנק פועלים, השם ייקח אותם, מי פה בפועלים? רמת ישי, איזה בנק קטן, גבר? גם וגם, אני מיליונר. יש לי פה גם ויורו. תחס על כל הבנקים, תחס על כל הבנקים, יש שמות מתנסים, יש את הבנק הזה, בנק, אוצר, החייל. איזה אוצר יש לחייל, איזה? אוצר החייל, מסכן חייל מרוויח 800 שקל, אוצר החייל. מה הוא יפקיד לכם, אפליה לחרה, מה הוא יפקיד? קיפק, בק, תוריד חתיכה מהלוף, כל עשירי, אופה. בואי, הבנק שלי עוקץ אותי, נהייתי מבוגר, הוצאתי ספח. איזה מילה של מבוגר זה ספח? איפה הספח שלי? הוצאתי ספח, אני מסתכל בספח. נהייתי מבוגר, קורא לזה ספח. תגיד, זה הבנק שלי עוקץ אותי, לוקח לי כסף לשם. סגרתי בספח, ראיתי שם עמלת שורה. עמלת שורה, לא לוקחים לי כסף, עמלת שורה. תארגנו שורה על השולחן, קרום לה בכיף. לא מתאים, מצבים מהסניף סחי, לא מתאים. חרא גדול. בואנה, הסניף שלי, בנק פועלים, בואנה, מי פה במינוס קודם כל, אה? אני במינוס, אה? מי לא במינוס? איך דופק עליהם בבירור יתרה בבנקת, נכון? שזה מטריס את הפיפיקס, יש לך דפיקות לב, אתה מדמיין חוסר צ'קים, אתה מדמיין דברים, מדמיין חובות, מדמיין הוצאה לפועל בדרך. בסוף זה נפל לי רשום, לך תעבוד, יזיים. חרא גדול. קיצור, אני מדבר, בנק פועלים, רבותיי, הסניף שלי, בשיא החוצפה, הסניף שלי, בשיא החוצפה, סוגרים ב-12:30. 12:30 אתם סוגרים, בואו לכם, פאקינג בנק פועלים, קצת אחריות. אתם לא בורי כסה על גלה, מה אתם? אחר מ-50 ברקס, חלס, אין כוח. אתם בנק פועלים, תעבדו כמו פועלים עד 6:00, אוקיי? ושימו גריס בין האצבעות להמחשה כמו פועלים. שמה הכי מעצבן זה לבוא לסניף, סגור, והם שם. לא קצת ילדותי נראה לכם הדבר הזה? המנהל בנק הזה מחוץ על הלב הזה, לך מפה, אנחנו לא כאן. לך לתיבת שירות, אין לי כסף, לך לתיבה. כל דבר לתיבה, מהתיבה. מה התיבה תעזור אם אין לי כסף? תיבה אין לי כסף. חרא גדול תיבה. סומסום ייפתח. אז לא הייתה לי ברירה, הפקדתי במכונה של הצ'קים האוטומטית. בואו נעזור מכונה להתנסה, נשמע לכם. הפקדתי צ'ק, משה מקיים, הפקדת סך הכל אחד צ'קים. האם אתה מעוניין בהפקדת צ'ק נוסף? אופטימי אתה, אה? יוצא בקושי הפסקתי לזין. אז לדעתך ניתן להפקיד במכונה הזו עד 20 צ'קים, לך תזדיין, לך. לדעתך אני יכול להפקיד לך במכונה הזו קופסה טונה אם אתה רוצה. אבל במים, לא בשמן, אוקיי? וגם לא סטארקיס, פוסידון, אוקיי? גם לא פוסידון, טונה יונה, אוקיי? גם לא טונה וויליפוד, אוקיי? זה בכלל לא טונה, זה חתול חתוך. לקחתם לי את כל הכסף. אני עושה מה שאני אוהב לכם, חבר'ה, תעשו מה שאתם אוהבים, יותר חשוב מכסף. חרא גדול לכולם. חרא גדול לכולם. בגלל הנחמה של העניים, העיקר בבריאות. מה זו לבריאות? יש לי שתי קופסאות של מכתב עיקול מהבנק.